אתה מקבל מבורא עולם שפע מטורף של מה שתרצה. כל היוצא מפיו יעשה. מה תבקש קבל? כשבן אדם מוכן להקריב את עצמו לבורא עולם, כשבן אדם מוכן לתת מעצמו משהו לאבא שבשמיים, מהתאוות שלו, מהרצונות שלו, מהחלומות שלו, הוא זורק את זה על בורא עולם, הקדוש ברוך הוא יתברך ויתעלה שמו, פותח את המערכת היחסים אחרת לגמרי. אנחנו מאוהבים. אין בינינו מחסומים. מה תבקש קבל? וזה מה שכתוב על מי שבולם פי בשעות מריבה. תחשבו כמה זה קשה שבן אדם מקלל אותך, בן אדם עוקץ אותך, ואתה עכשיו יוצא איתו למריבה. במריבה הזאת, אם אתה סותם את הפה שלך, אתה מקבל מבורא עולם שפע מטורף של מה שתרצה. כל היוצא מפיו יעשה. תולה ארץ על בלימה, הקדוש ברוך הוא מעמיד את העולם על מי שבולם פיו בשעת מריבה. אתה יודע מה זה? הוא לא תולה את העולם לא על הרב עובדיה, לא על הרב שח, לא על הרב אלישיב, לא על כל גדולי הדור. הוא תולה את העולם על מי שבולם את הפה שלו. בחור צעיר, נמצא פה עכשיו בקיוסק, מוכר שם סיגריות, מוכר שם טבק לגלגול, ועכשיו מישהו יצא עליו על 200, קילל אותו, עקץ אותו. הוא שותק, אומר בעולם, מי לכבודך, אני לא מדבר. הוא יכול לדבר, הוא יכול להגיב, אבל הוא לא מגיב. כשבחור אומר, העולם עומד עליו, תבקש משהו תקבל. למה? כי הוא עושה נסירות נפש.